אנחנו מתלווים ל... לבנט ולבנו הצעיר בן ה-12 צ'ובי. והמטרה היא, הם יצאו לדרך, אנחנו מתלווים אליהם, היא צייד כלבי ים. Not too much ice in the east, right? No ice, no ice. No ice. But sand. There's plenty ice to whiskey. Yeah. תן תיאור מצב, קובי. אנחנו בין הקרחונים. באפר נבק איספורד. אתם רואים צ'ופי תפס את ההגה. מנסה לנווט אותנו בזהירות בין גושי הקרח. צ'ופי הוא בן 12, שנה הבאה קונפורמיישן שלו. הוא אומר עכשיו מתרגשים לקראת זה, זה יותר גרוע מהבר מצווה נראה לי. פיש רוצים לתפוס דגים קטנים לפיתיונות. וואי תגיד זה פופוטה איך הוא מצא אותם? אני לא יודע. וואו, אין כמה. After half hour, I take in here.
It's enough. יופי, אלן, יופי. דייג נשאר תמיד דייג. על פי בנט, המלווה שלנו, בת הקרח האדירה הזאת הגיעה למעשה עד לכאן, עד לאיים האלה, לפני כ-15 שנה. אפשר לראות את זה יפה במפות. כל זה היה למעשה מכוסה במאות מטרים או קילומטרים של קרח. לגובה. Tired.
בנות קטות. סמוראי. זה מה שאנחנו דאגנו, אה? ככה נתנו להם את זה בחינם. לא, זה קפה. מקבלים קפה אבל על זה. נפגשים עם דייגים פה, הזמינו אותנו לקפה ותמורה נתנו להם שק של דגים ופיתיונות. אני אומר שהכלב הבהיר הוא בעצם זאב, לא באמת שונה מהשחור. בלי חיבוקים, בלי שום דבר.